ישראל, המנהלת את מלונות יו, הרוץ, לאונרדו ומג'יק בישראל, גאה להציג את המחזמר שכחו אותי בבית. בעת נאור דהן ובבימויו, הפקה מוסיקלית חזי שקד, קוריאוגרפיה איתי מלכה, עיצוב תלבושו ירון סינו, עיצוב תפאורה בתיה סגל ומיכאל פיק, מפיק ראשי רוני אטיאס. אני לא תשים בבגד ים הזה לאילת. סליחה? זה שלי. אז איזה שלי? מה זה? מה קרה למכנסיים שלי? אבא, זה שלי. אבא, אמא, קצת יותר לאט. אמא, למה שמתי גלגליה במזוודה? סליחה, זה שלי. אמא, אני לא מוצאים את די! כולם לעצור במיד! מה זה הבלגן הזה? אנחנו טסים מחר לאילת וכל הבית משתגע! למה הלחץ? כולם להירגע! השעה עכשיו 7 בערב, עד השעה 8, ארגנתם מזוודות, התקלחתם, צחצחתם שיניים, ידיים, רגליים, מחר בבוקר קמים ב3, ב5 אנחנו בשדה טוב. מה? למה כל כך מוקדם? כי מצאתי טיסה ב79 שקל, כולל עוגיות של עבדי במטוס. אנחנו ננחת באילת ב5:30, ב6 אנחנו כבר בפתן. ליבי, לא לשכוח ללבוש את הכבש, ושירה, ללבוש בדים. ככה נקבל את החדר מוקדם, נשב להם בקבלה, אולי ניכנס כבר לארוחת בוקר. מי רוצה לטוס מחר לאילת? מה איתך, דני? אני לא רוצה לבוא לאילת. כי אתה מפחד לטוס, כי אתה מפחד מהים. פחדני, פחדני, דני, פחדני. אני לא מפחד, פשוט נמאס לי כל שבת לטייל. לא, אז קדימה, אין זמן. עוד פעם לטייל. יש לי שני הורים שאוהבים לטייל, הם עברו ברגל כבר את כל ישראל. כשהייתי בת שנה נסעו לגליל וסחבו אותי איתם בתוך התרמיל. אבא, אמא, קצת יותר לאט. אבא, אמא, תחכו מעט. לאן נרוץ מהר, לאן למהר. ארץ
מוכן. אני מוכן. הלו? מה? בסוף אני קמתי הכי מוקדם והם לא התעוררו? אני יודע בדיוק איך להעיר אותם. אמא? אבא? נו, אני מזהיר אתכם, אני אגביר את הווליום עוד. מה? מה זה, הם הלכו? רגע, מה השעה? 9? הם הלכו ושכחו אותי בבית? שכחו אותי בבית? שכחו אותי בבית? שכחו אותי בבית! איזה כיף להישאר לבד! ידעתי שהם יחזרו. אוף! יופי ששכחתם אותי בבית. עכשיו תעזרו לי במזוודה, ועם המצופים. אני גם רוצה את הכרית שלי של ספיידרמן. ואת הקורקינט. מה זה? את לא אמא שלי, את השכנה בטטה. מה? טאטה. השם שלי זה מטאטה. השם הציירת האפריקאית מטאטה גואש. מה, את מאפריקה? אמרו לך שאת דומה לקוף? סליחה, אני לא אסבול את החוצפה הזו. אני דורשת לדבר עם אמא ואבא עכשיו. גברת בטטה, ההורים שלי טסו לאילת והשאירו אותי בבית. סליחה? כן, וזה אומר שאני יכול לעשות מסיבה. תקשיב טוב, דני שובבני. זאת בדיוק הסיבה שבאתי לפה. אם אני אשמע מוזיקה חזקה, אני מודיעה לך שאני אצלצל למשטרה ואומר להם ששכחו פה ילד. כן? ואני אספר להם על הכלב שלך שעושה קקי במעלית, ועל הטוקי שמפצח גרעינים וזורק לגינה, ועל החתול ששותה לשכנים את החלב. כן? כן. אז אני אספר על... גברת בטטה. מטאטה. נו, זה מה שאמרתי. למה שלא נהיה חברים? את לא תפריעי לי, ואני גם אני... למה קשה לך להוציא את המילה הזו מהפה? אתה לא יכול להיות נחמד? רוצה גלידה? זה נחמד מאוד מצדך. אוי! מצחיק מאוד. אני לא יודעת אם שמעת, אבל בשכונה מסתובבת חבורת גנבים. וואו. כן, המשטרה מנסה כבר שנים לתפוס אותם, והיא לא מצליחה. וואו. כן, אגב, הם אלו שגנבו לי את השרשרת שכל כך אהבתי שקיבלתי מאמא שלי כשהייתי קטנה. אל תבכי, אני בטוח שהם יתפסו אותם. ואל תדאגי השכנה בטטה, אליי הם לא יבואו. להתראות בטטה. בטטה! איזה כיף, אני לבד. זה הזמן לעשות מסיבה. לא, אני לא שומע. זה הזמן לעשות מסיבה בדיוק. אבל לא סתם מסיבה. כשאני לבד בבית או בלילה כשאני הולך לישון, יש לי מילת קסמים שמאירה את כל הצעצועים שלי. היא מאוד פשוטה. רוצים לנסות? לא שומע. רוצים לנסות? תחזרו אחריי. הופה, היי. יפה, יותר חזק. הופה, היי. אני כל כך אוהב שמספרים לי סיפורים, ולפעמים שירים יפים עושים לי משהו בלב. וכשאני לבד, אז כל החברים באים אל החלון וצועקים לי הופה.
סומסום, איפה את? פה, למטה. למטה? אני לא רק לא, איפה? לא בחוץ, בבית, ראש חביתה. סומסום, אני לא מצליחה להיכנס. בטח שאת לא מצליחה להיכנס. במבה, תני לי את הבמבה. לא רוצה. לא נותנת לך, כשביקשתי ממך ביסלי, לא נתת לי, נכון? לא לאכול ראש קוקוס, כדי שתוכלי להיכנס. אני לא אוהבת במבה. היי, אל תאכלי לי. אני מזהירה אותך, סומסום, אני יודעת בדיוק כמה יש לי. מה זה? את לא אוכלת לי, נכון? אני? מה פתאום? זה נשאר לי מאתמול בפה. היי! כן, בוס! אולי תהיו בשקט. לכו ותפתחו לי את הדלת. כן, בוס! כן, מיסטר אלי! יואו! וואו, איזה בית! אני לא מאמינה! איזה בית יפה! מה זה, עוד פעם אחת לי? מה פתאום? זה שירי עוד לפני דקה. מה זה? יש רעש מהדלת! מישהו מנסה להיכנס! אולי זה המשטרה? או אולי השכנים? לא! זה כלב גדול! לא! זה אריה! או שפן! מה זה השטויות האלה? שפן יודע לפתוח דלת? אז זה המשטרה! וואי. עוד אחד! חבורה של טיפשות! מה אתם מרביצות לי? מה אתה מרביץ לנו? זה לא אני, זה אתן! עזבו, גם ככה לא תבינו. מה זה? איך נגמר לי הבומבה? שוב אחת לי? תפסיקי להאשים אותי בשטויות! די כבר! תכף אני אעשה מהראש שלך סוכריה על מקל, ומהראש שלך אבטיח! בדקתם שאין אף אחד בבית? סומסום לקה! לא? ואם הם בבית, ואם הם ביטלו את החופשה לאילת, ואם הם ישנים... ואם הם שכחו ילד בבית? שטויות! זה הבית העשירי בשכונה שאנחנו שודדים. ולמה לא תפסו אותנו? כי הממשלה לא משקיעה תקציבים בלחימה בפשע! נכון, אבל זה כי אנחנו מהירים, זריזים, זהירים וחכמים. ומבולבלים! תגידי לי, אמרו לך שהראש שלך דומה לאפרסק בלי שערות? תודה בוס, זו המחמאה הראשונה שקיבלתי ממך. תירגעי ראש המטיח. מיסטר אלי, אני לא מבינה, גנבנו בכל כך הרבה בתים. מתי נצא לחופשה? בא לי קצת לגנוב באילת. אני מבטיח לכם שאחרי הבית הזה אני אקח אתכם לאילת, טוב? יש! נוסעים לאילת! יאללה. אבא? אמא? מה זה? יש מישהו בבית? אימא'לה! הוא יתפוס אותנו! תתחבאו מהר! רגע, מה? לאן הולכים? איפה אני אתחבא? אבא? אמא? חזרתם? מה זה? היה נדמה לי ששמעתי משהו. טוב, כנראה חלמתי. אבא? אמא? אני בא! בואו נברח, קדימה! שקט, אתם לא מבינים? מבינים! מה? הוא לבד בבית, בלי ההורים. מסכן, גם אותי שכחו בבית. אני זוכרת שהייתי קטנה. די, שקט! תשתקו ותקשיבו טוב לתוכנית. מחר בערב אנחנו מגיעים לפה, שוב, תופסים אותו, קושרים אותו, וגונבים את כל מה שיש בבית. הבנתם? כן, מבינים. מחר בבוקר אנחנו קושרים את הבית, לוקחים את הילד, סליחה, גונבים את הילד ואוכלים את השניצל. אוי, מה יהיה עם הבלבולים האלה? למה אני לא יכול למצוא גנבים חכמים? מה רע בלהיות מבולבל? אני מכירה מישהו שעשה הרבה כסף מזה. אני תמיד הייתי גנבת מבולבלת. זה מצחיק את הילדים. נכון שזה כיף להתבלבל? אתה רואה? גם הם אמרו כן. הם אמרו לא. כן! לא! איזה כיף להיות מבולבל, לאבד סוכריה, עם חלון גול,
הם הלכו? כן. הם באמת הלכו? כן. הם חשבו שלא ראיתי אותם, אבל ראיתי. אלו הגנבים שכל העיר מחפשת. ושמעתי שהם אמרו שהם יחזרו היום בערב ויתפסו אותי ויקשרו אותי ויגנבו את הכל. צריך לצלצל למשטרה. רגע, אבל אם אני אצלצל למשטרה, אז שוב האחים שלי יקראו לי פחדן. דני פחדני. רגע, אני יודע מה לעשות. אני אתפוס אותם בעצמי. אבל איך? אני יודע, בעזרת הצעצועים שלי. יש לי רעיון. הלו, דני? הלו? נו, איזה ילד חסר אחריות. הם השאירו אותו לבד והוא השאיר אותו בית פתוח. אם אני לא שכנה אחראית, מזמן גנבים היו פורצים לפה. אם רק היה בא אליי גנב, אני הייתי מפוצצת אותו. לא לזוז! סליחה, אני רק השכנה. אתם יכולים לגנוב מה שאתם רוצים, אני לא סופר כלום, נשבעת. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים. 1, 2, 3. אני לא אמרתי לספור. סליחה, גנב. ועכשיו השכנה בטטה? לא בטטה, קוראים לי מטטה גואש, על שם הציירת. מאפריקה, כן, אני יודע. רגע אחד, אני מכיר את הקול הזה. דני? מצוין! עכשיו אני יודע שזה עובד. עכשיו אני אוכל לתפוס את הגנבים בלילה. אתה פשוט חוצפן לעשות דבר מה אמרת? גנבים? כן, הגנבים שאתם מחפשים הם היו פה בערב, כי הם חשבו שהבית ריק. אבל אז אני הופעתי והרסתי להם את התוכנית. אבל שמעתי שהם מתכננים לבוא בערב, ואני הולך להכין להם הפתעה מארץ ההפתעות. אני אלחם בהם בעזרת הצעצועים. מי אמר שאתה ילד מעצבן? את. טוב, זה נכון, אבל אתה גם מצחיק מאוד. אתה פגשת את הגנבים. כן. ואתה מתכוון להילחם בהם היום בערב? כן. בעזרת הצעצועים. כן. ואז אני אחזיר לך את השרשרת שהם גנבו לך. את לא מאמינה לי, נכון? נכון. המשטרה מנסה לתפוס אותם כבר שנים, ואתה חושב לתפוס אותם בעזרת הצעצועים? אם אני הייתי אמא שלך, הייתי לוקחת אותך לרופא מומחה לשטויות ודמיונות וחלומות. אני אלך, ואם אני אשמע דני, רעש קטן, אפילו פצפון, אפילו פיצי של ציפור, אני אקרא למשטרה. מה אכפת לי בכלל שהיא לא העיקר מאמינה? שאני מאמין בעצמי. טוב, רגע, מה עושים? אוקיי, אני אקח את הסיר ואחמם אותו כל כך שברגע שהם ייגעו בו הם יצרחו, ואז הם בטח ירצו לצלצל לרופא או להזמין אמבולנס. אז אני אמרח דבק חזק על הטלפון ואקדח הבועות. זהו, אני אשפוך בפנים סבון כלים ששורף בעיניים, ובאקדח חיצים אני אשים קוצים. והכלי הזה, אני אקח את צבעי הגואש והניירות רגע, אני אקח את השלט המיוחד ואקרא לחיילי הצעצוע שלי. חיילים, אליי! אני בעצמי, כי אני זה אני. האמת בתוכי, ואם את תסתכל בלבי, אמצא את הדרך שלי. ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני. והאמת בתוכי, ואם את תסתכל בלבי, אמצא את הדרך שלי. עכשיו נכין להם מלכודת של צבעים. בואו נבחר את הצבע הכתום. באמצע היום הצבע האדום פגש ברחוב בצבע הצהוב. דיברו מעט בנחת, טיילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התגלגלו, התפללו, השתוללו כל היום, הסתובבו איתם וכך נולד הצבע הכתום. כן, וכך נולד הצבע הכתום. כן, וכך נולד הצבע הכתום.
יש! הכנתי להם צבע כתובי כזה שישרוף להם ברגליים. אני גאון, אני שובב, אני ילד פלא! ילד פלא! כן, כן! זה אני! ביום אחד זה אך נולד, עיניים או פתח מיד, ביום שני קם והלך, ובשלישי שינה צימח, עוד יום יומיים מי מילל, הנה התחיל כבר ממלמל, קורא אמא, אומר אבא, קשר בבא, ילד פלא, ילד פלא, ילד פלא, ילד פלא, מצוין! קחו את הדבק ותדביקו את השופרת. כל הכבוד, עכשיו שחררו את הבועות בצינור של המטבח. היי אתם, בואו ניקח את אקדח הבועות ונמלא סבון, הרבה סבון, שישרוף להם בעיניים. תביאו לי את אקדח החיצים. אני מוכן לקרב, הגנבים האלו לא יודעים עם מי הם מתעסקים. שאני בכלל לא מכיר, מקומות אחרים וגם פה מהעיר. הייתי רוצה שידעו כולם שיש ילד אחד בעולם, והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני, והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. שובב אני שובב, אחרת לי אני פשוט צעיר. אאוץ'! אל תעשה! למה עשיתי את זה? זרי, בבא! היי, מה את עושה? תגידי לי! תזרני ממני! אני לא עשיתי כלום! תודה. זהו! אני אתן לך עכשיו כזאת מכה! אבל זה הילד, הוא אמר לי שזה אתה! את מאמינה לילד הזה? הוא סתם רוצה! הילד! תפסו אותו! קוראים לי דני, וכדאי לכם להיזהר! לכי אליו! אל תפחדי, זה אקדח צעצוע! לכי צלצלי לחברים שלנו ותאמרי להם שאנחנו צריכים עזרה. אני מציע לכם שתיכנעו מיד! עכשיו נראה אותך! שהחברים שלנו יבואו! נגמר לי הטלפון! בוא תעזרי לי! יש! עכשיו אני אתפוס אותך. אין לך לאן ללכת. שלא תעיז לגעת בסיר הזה שם, הוא מלא בכסף וזהב. עכשיו אני יודע איפה תחבאתם את הכסף. בסיר הזה!
צורף, צורף! זום זום! בואי תעשי לי פור! נתן לך פור עם הפה שלי דבוק לטלפון! אתה נכנע ונותן לי את השרשרת שגנבתם לשכנה שלי בטטה? אתה מאיים עליי נגדם פור? עכשיו אני אראה לך מה זה! מה זה? העיניים שלי שורפות! אאוץ'! אני נפלא! סליחה, מה זה הבלגן הזה, דני? אני הזהרתי אותך שנטרח, אתה והחברים שלך, אבל בלי אבל ובלי חבל. אתה והחברים שלך עברתם את כל הגבול. אני צלצלתי למשטרה, ועכשיו אני גם מצלצל לאבא שלך. לא! אל תגיעי בטלפון! אל תגיד לי במה נגעת. מה זה? אני נדבקה לי לטלפון. היי, מה זה? אלו הגנבים שסיפרתי לך, אלו לא חברים שלי. אתה גם שקרן בנוסף לכל. אם זה הגנב, אז מה השרשרת שלי עושה לצוואר שלו? גנב? אתם גנבים? לא צריך להעליב, כן? כן, מי זה פה הילד שעושה רעש? תעצרי אותו! רגע, מה זה? אתה מיסטרלי. לא. הגנב שאנחנו מחפשים. מה פתאום? מפה אתה הולך ישר לבית הכלא, וגם אתם. לא, בבקשה! אבל איפה הבמבה שלי? תרשה לי להתנצל, דני. מהיום אתה הגיבור שלי. המשפחה שלך תהיה גאה בך. היי, חכו לי! אני רוצה את השרשרת שלי! המשפחה שלי. אוף, המשפחה שלי, אני רוצה שהם כבר יחזרו. אם לומר את האמת, אני ממש מתגעגע למשפחה שלי, לאחים שלי, שלפעמים מעצבנים אותי, לאבא שלי שכל הזמן מביא לי מתנות מהעבודה, ולאמא שלי, המשפחה שלי. זה התחיל בשני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה, רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. אבא בא, סבא בא, אריה מכפר סבא בא, בא ברוך ברוך הבא, עם דודה דודה רבה. סבא בא, אבא בא, גם הסבתא היה בבא, אהלן ומרחבה, מי שבא ברוך הבא. סבא בא, אבא בא, אריה מכפר סבא בא, בא ברוך ברוך הבא, עם דודה דודה רבה. סבא בא, אבא בא, גם הסבתא היה בבא, אהלן ומרחבה, מי שבא ברוך הבא. לאבא שלי יש סולם מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי כה רעב אוכל ארוחה פעמיים, ואבא שלי הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, הבטיחו לי שהוא רק שלי. אמא, את
מה זה? אני שוב שומע רעש. דני? דני! דני, איפה אתה? אמא! דני! אני כל כך מצטערת, אתה לא מבין מה עברתי כדי להגיע לכאן בחזרה. אמא, ואת לא מבינה? הגענו לאילת ולא היו טיסות חזרה, ואז חיכיתי לאוטובוס, אבל הנהג לא הסכים לעלות אותי, כי הוא היה מלא ולא רציתי לחכות, תודה אז... אמא, את לא מבינה מה אני עברתי? כן, נכון, אז עברתי את הכביש ומצאתי איש נחמד שיקח אותי הביתה, הבעיה שהייתה לו עגלה עם סוסה, אז חוץ מהעליות של הרד היה די נחמד. טוב, מה איתך? אני תפסתי את הגנבים של השכונה! אוף, אני שמחה שאצלך היה בסדר, כל כך דאגתי, במיוחד ששמעתי שיש גנבים. רגע, מה אמרת? שתפסתי את הגנבים של השכונה! חמי, רוח, אוויר, הגענו! מה זה? מה קרה לאמא? מים, תביאו לי מים! בטח שחם לך. לא הייתה לך סבלנות לחכות את הטיסה. העיקר עלתה על עגלה עם סוסה, נו באמת. הנה, הגענו באותו זמן. לא, אבא, זה בגלל שסיפרתי לה שתפסתי את הגנבים של השכונה! שוב פעם אתה מדבר שטויות? כן, ממציא המצאות. די עם הסיפורים. גם ככה עברנו מספיק. שוב הרעשת על השכנה? באמת! למה אתם לא מאמינים לי? כי אתה ממציא! כן, סליחה על ההפרעה, אבל... זה לא שחזרתי. זה לא הזמן לצעוק על דני. לצעוק? מה פתאום לצעוק? באתי להודות לו בשם השכונה על התפיסה של הגנבים. גנבים? חם לי רוח, אוויר. כן, גנבים. ומפקד המשטרה ביקש להודות לך באופן אישי ולהעניק לך פרס. פרס? יש! פרס! אפשר מערכת מוזיקה גדולה שעושה ככה הרבה... למה לא אייפון? או פלייסטיישן? או לא יודעת, אופניים, או נעליים, או כל דבר שקט! גברת בטטה, המוזיקה היא הדמיון, החיוך, האושר, השמחה, הריקוד. במוזיקה אני מוצא את הכל. כדאי שתנסי גם את. מה, אתה חושב שאני יכולה? בטח! כולם יכולים! בואו נעשה חיים משוגעים! קהל נכבד, מי מחיאות הכפיים שלכם? במחזמר, שכחו אותי בבית! אני זוכר שבגן כשהייתי ילד, עכשיו הכל כך קטן, אני קובץ להרים כוסו ברכבת, כל השיר הידיים לקום וגם לשבת, כל השיר הידיים לקום וגם לשבת, השירים המשחקים
פלס יקרים, איך נהנתם? מה זה נהנתם? חבל הזמן, נהנתם? אז תרימו את עדיין גבוה גבוה ללכת ולרשולש ולענות פטל בדולו אישי של מרון ידיאס במחזמר שכחו אותי בבית ואיך אציג לכם אותם אחד אחד, אחת אחת בשמותיהם הפרטיים ומכם לקבל ים של מחיאות כפיים ונתחיל עם הראשונה, אחד התפקיד של הגנבת שלנו סום סום ואחרי של גני נשמה טובה אורחים יקרים, תרים את עדיין גבוה גבוה למי שמשגעת אתכם מבוקר ועד ליל דניאל אטקס הבאה בתור לקחה את תפקיד של במבה הגנבת השותפה של סום סום וכמובן ליבי אחותו הנודניקית של דני תרים את עדיין גבוה גבוה גם היא משגעת אתכם מבוקר ועד ליל טל קרוקס הבאה בתור אשתי יקרה, אמא של דני אמנם ראיתם אותה גם אתמול אצלנו כאן הבמה ואורחים יקרים, שימו לב, זוהי הופעה מאוד מאוד מיוחדת עבורה כי אמא שלה יושבת כאן איתנו בקהל, איפה? ואני הבנתי מי נצלת עליך מופע אמרתי אולי נצא לנאום וכאלה לא את כל המופע, רק את הקטעים שלה אז קודם כל אנחנו רק רוצים להגיד לה שאנחנו משתתפים בצערך עם בת כזאת בדרך כלל מקבלים מכה בגב אני לא שמים לב שאתם מנתניה בכלל לא הורגש עכשיו במשפט האחרון אורחים יקרים, תעשו לה ים של כבוד נתניה גבוה גבוה לרינת יעקב מי זוכר איך קוראים לשכנה שלנו? איך? זה לא יפה מטאטה גואש אורחים יקרים, תרימו את עדיין גבוה גבוה לבת אל, לוי, לטי טוב זהו חברים יקרים, תודה רבה, שבת שלום, יאללה ביי רגע! שכחת עוד פעם את הילד! כל פעם מחדש ששכח ילד! היה על זה סרט, עכשיו מחזמר, מה? עוד פעם? שלחו יותר חזק במיקרופון, תנמיך אותה איזה, היי דני זה היה בלי חבנה לא נורא איך דני שענה לו היה? רק עם מחיאות כפיים כמעט אחד אחד, חוץ בסום סום כולם מוכשרים בואי צוות פגיעה אורחים יקרים, תרים את עיניים גבוה גבוה לילד הפלא שלנו כאן במלון זה שמשגע אתכם כמו שהוא משגע אותנו והוא משגע אותנו ללא סוף תרים את עיניים גבוה גבוה למושיקו ביטון לא רוצה לכוון מושיקו אבל האם פה הסתכלה לך בפרצוף שדווקא אחרי בעצם זה לא ידעתי שהוא כישרוני לא יודע למה, הסתכלה ככה אורחים יקרים, עוד בן אדם אחד יחיד ומיוחד היא אמרה את זה בלב עוד בן אדם אחד יחיד ומיוחד שלא הייתנו כאן על הבמה אבל מה אנחנו שווים בלעדיו אחרי הסאונד תראו אפקטים, משל מיקרופונים 1000 כפתורים שאתה ידיים מזהב המאסטרו גדול מכולם תרים את עדיין גבוה גבוה לדידי די-ג'יי וזה הזמן להגיד גם שבת שלום וערב טוב למי שדואגות לילדים שלכם מבוקר ועד לשיחות הילדים הקסומות שלנו כאן במלון אז בואו נגיד ערב טוב למוריה מיכל שנמצא איתנו כאן וכמובן, איפה? רגע, חסרה לי מישהו במפה הנה היא פה, ראיתי את הכל מופע כמובן לשיחת הילדים שלנו הקסומה הראשונה, השנייה דיאנה אלישייב וכמובן מנהלת קונספט הילדים שלנו כאן במלון זאת שדואגת לחוכים שלהם מבוקר ועד תעשו המון המון כבוד לספיר לוי אז שוב ערב טוב לכל אורחי מג'יק פלס היקרים אני רוצה לשמוע את כולם צועקים חזק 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 קרין את אחראית על זה בסדר? אתם נהנתם? ממש לא, נקניקיות. אני רוצה שתצעקו והוא יעוף אחורה מהעדף, בסדר? בואו ננסה שוב. אתם נהנתם? וואו.
יפה, יפה. חזקים. שימו לב אורחים יקרים, האחרון שנותר לי להציג הוא ללא ספק הראשון בוא אלינו חמוד ולא מחיאות כפיים, מגיע לו. סיבוב, עוד אחד. ועוד. תשאר ככה. יופי. ילדים, מי יודע מה הוא היה? מי זוכר? איך קראו לגנב? מיסטר רלי, ומה עוד הוא היה? אבא, נכון מאוד, לקח הערב את התפקיד של האבא שלי ושלה. ומיסטר רלי, שימו לב אורחים יקרים, יש לי את העונג והכבוד להציג לכם את מנהל הבידור כאן במלון. אני לא סיימתי. שימו לב הוא אחראי על תוכניות הבידור של המבוגרים ושל הילדים, ובעיקר שהחיוך שלכם שלנו לא ירד לרגע אחד מהפנים, ואם כל זה לא מספיק הוא גם מנהל הסטנדרטים הרשתיים של כל רשת מלונות פתאל, אילת, טבריה וים המלח. אז תנו לו ים של מחיאות כפיים וכבוד לצור יוסף. תודה רבה דניאל, תודה רבה אורחים יקרים, בואו נרים את העיניים גבוה. בפעם האחרונה ללהקת הבידור של רשת מלונות פתאל, בניהולו אישי של מר רוני אטיאס והמחזמר שכחו אותי בבית. בבקשה. גילי ולילי סדרו את הבית, בבקשה, אני בינתיים מדבר איתם. דני, תעזור לי, אבל הם חושבים שחזרת הביתה, תעזור להם גם. מה העניינים, הכל בסדר? כן! בטטה, תתחיל לצבח איזה משהו מלכי. יאללה, ביי.